שישבתי עם קודקודים. והם אומרים, באמת, כאילו, יש לך את זה, את יכולה לעשות את זה פה, you can make it, יש לך everything, you got the look, you got the voice, you got the זה, you got the זה. But you need a different songs. You need like pop. אני כזה, אני אומרת לו, אני עושה שירים אחרים. והמנהלת שלי כזה עושה לי, כאילו, שקט. אני כזה, לא, לא, לא שקט. אני, אוקיי, אמרתי לו, סבבה, אוקיי. זה מה ש... כן, אז we're done. ופשוט יצאתי. ככה? כן. זה נינת החדשה? לא, זה נינת. זה פשוט נינת. לפני 3 שנים נינת ארזה הכל. את המשפחה, החלומות, ועברה לארצות הברית, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות, כדי לנסות ולהצליח בגדול. הכי רחוק שאפשר מכאן, הכי רחוק ממה שנינת טייב הייתה בישראל. אני כל חיי רציתי ממש ללכת לניו יורק, ידעתי שמתישהו זה יקרה. כל שם גם, בגלל שהיא יותר דומה לתל אביב באופי שלה, את הולכת שם, אני לא בסאבווי. ואנחנו הולכים בסאבווי ואין שם מעליות. אז היינו עם ציוד, עם העגלה, עם המיליה, והכל היה כאילו קשה, זה היה כזה וואו, אוקיי, אז ככה זה הולך להיות פה. בוא נעשה רגע רי-תינקינג. ואז פגשנו את המנהלת שלנו והיא אמרה שכדאי לנו יותר, הרבה יותר לעבור ללוס אנג'לס, כי פה הסצנה של המוזיקה, של הרוק, זה משהו שהרבה יותר מפותח פה. אני בכלל, לוס אנג'לס היה מבחינתי ביג נו-נו. ועכשיו את שמחה שאתם פה? זה תלוי באיזה יום את שואלת אותי. למה מראש החלטתם בנקודה הזאת לעבור? למזלנו היה לנו חלום משותף לעבור, לנסות את מזלנו בחו"ל. זה גם לא רק לנסות את מזלנו, את יודעת, זה טיפה לצאת מה-comfort zone. ובוא נגיד, ללכת הכי רחוק שאת יכולה מעצמך, בעצמך. אין דדליין? לא. אף אחד לא באמת יודע כשהוא נוסע, כשהוא הולך לארץ אחרת, לארץ חדשה, לדרך חדשה. אף אחד לא באמת יודע מה מצפה לו שם ואיך זה יזרום. אז לא רצינו גם לשים לעצמנו רגליים, את יודעת, במובן של אוקיי, אנחנו נותנים לזה שנה. בהתחלה היינו באופוריה פה קצת. נתנו הופעה ופתחנו קופה ומכרנו את כל הכרטיסים בדקה. חשבנו לעצמנו, וואו, איזה יופי, הצלחנו למכור את כל הכרטיסים, זה היה איזה 300 כרטיסים, ורק הגענו לפני חודש, וזה מגניב, וזה היה, הקהל היה ברובו ישראלי. התחלה הייתה עם קהל ביתי, בעיקר ישראלים, אבל לא אותם היא מחפשת. היא רוצה קהלים חדשים, והדרך אליהם כבר הרבה יותר קשה. היה לי ברור שאנחנו נצטרך להתחיל פה מההתחלה, רק לא ידעתי במה זה יקרוך, אפשר להגיד. כל התחלה היא קשה, אין מה לעשות, מגיעה למקום זר, את לא מכירה פה אף אחד. ואז היה איזה מצב שאנחנו יושבים בבית וכזה, אוקיי, אז מה הולך? ואז לאט לאט, את יודעת, הופעות שהן באמת לא יודעת, 30 אנשים, 20 אנשים, במקומות מאוד קטנים. מאוד פנסי. מאוד. הכי כיף. זה עוד מצב טוב, מה שאת רואה עכשיו. היו מקומות שגענו להם ולא היה בקסטייג' בכלל. עזבי שירותים או משהו. פשוט התאפרתי באוטו, עשיתי חימום קולי באוטו, בוון כאילו הגדול. ואז לאט לאט משם התחיל המסע הזה של ללכת למקומות הקטנים עם המוזיקה שלי. I'm less than everything, but I'm someone to somebody. כמה אנשים בקהל? 20. זה לא יותר חשוב עם זה? זה היה לי מדהים. באמת? כן, ממש. כי ה-20 אנשים האלה, אין להם מושג כלום. הם רק יודעים שקורא לי נינת וזהו, הם לא יודעים שום דבר עליי. ואחרי ההופעה הזו, אני חושבת שכל הקהל חיכה לי מאחורי הקלעים.
כל ה-20 אנשים. כל ה-20 אנשים, לגמרי. והיה להם נורא נורא חשוב להגיד לי מה עשיתי להם, מה קרה להם בהופעה הזאת. וגם כשזה מזמן כבר לא 20 אנשים, היא לא מוותרת על המפגש איתם בסוף ההופעה. הקהל היה באקסטאזה, הרגשתי שהיינו ברייב. זה היה כזה, וואו. פאקינג אמייזינג. It was a great show. It was really enjoyable. If this isn't Middle Eastern rock, then nothing is. I got bought a t-shirt, a CD, she signed. וזה חשוב לי לבוא ולתת להם בחזרה את מה שהם נותנים לי, כי בעצם, מה הם רוצים? הם רוצים רק לתת לי אהבה. ואני נותנת להם בחזרה. וזה פשוט דבר יפה בסך הכל. ואת רואה לאט לאט כל הופעה, כל הופעה זה התחיל לגדול. עד שזה יגיע לקהל שבא כי הוא יודע לאיזה הופעה הוא בא, הוא יודע למה הוא הולך, מה הוא הולך לשמוע. פתאום מתחילים לכתוב באיזשהו מגזין ב-LA, הופעת רוק'נ'רול עם הלהקה שלי, והם כותבים דברים נפלאים. אז זה נגיד ניצנים של, אוקיי, זה ייקח זמן, אבל זה יקרה. אבל העזיבה שלה ל-LA היא לא רק כדי להצליח בארצות הברית, היא גם קצת כדי לברוח מהרכילות, הפפרצי, הביקורת והאכזבה מהכיוון החדש של היצירה שלה אל עבר הכיוונים המוזיקליים שהיא באמת רוצה לעשות. תופסת את עצמי כאדם חזק, אבל ברגע הזה, את יודעת, בכוכב נולד, עם כל כמה שזה היה מדהים ו... בינץ! באמת, כאילו סיפור שהוא סיפור מהאגדות. אני חושבת שעברתי טראומה באיזשהו מקום, עם ההצלחה הזאת, בין לילה, ועם האהבה המטורפת הזאת שקיבלתי מהקהל, והייתי כאילו, אתה יודע, הייתי ילדה בת 20 שמקבלת הכל ומחייכת, כל הזמן מחייכת, והחיוך היה אמיתי, עד שהוא כבר לא היה אמיתי. אבל בתוך הבלגן, בתוך הטירוף, היו רגעים שאמרת לעצמך? הייתי מעדיפה לא לזכות מקום עכשיו? ברור, בטח. בשנים ה... לפני ההשלמה, ממה שאני ומי שאני. כן, בטח, בטח. מה עבר לך בראש? כאילו, מה אמרת? שלמה זכיתי מקום ראשון, ולמה הייתי צריכה את זה, והיה עדיף לזכות מקום שני, ואולי זה היה הרבה פחות, כאילו, באנרגיה גם. אבל את יודעת, אני... זה מחשבות שהן מחשבות סרק בסופו של דבר, כי הן לא מפיקות שום תועלת. בשבילי זה היה משהו אחר, כי הגעתי לחוזר. I was nobody again. זה נראה שזה נחמד לך, נהנית מזה, שאת סתם נינית פה. זה סתם מישהי. מדיטציה כרגע. אבל כן, ברור שזה נחמד לי. זה נעים לי, אני אומרת לך את האמת. זה נעים לי, זה מרגיע. תתארי כאילו מה ההבדל שפה את נכנסת לסופר לעומת... מבטים ו... בוא נגיד, את לא תמיד במצב רוח. עובר עלייך יום עכשיו דיכאון של הלייף, כאילו. לא בא לך לדבר עם אנשים, לא בא לך. זה תמיד יש למישהו משהו להגיד, וזה תמיד הערות, וזה תמיד כאילו... זה שיח שלא תמיד בא לך עליו, פשוט מאוד. בא לך רגע להיכנס, להיות מרוכזת במה שאת צריכה לקנות, וסלמתק, כאילו, את מבינה? ופה זה קורה. ופה זה קורה, ברור. כפי שאת רואה, נעים. בוא נמשיך. אני בסך הכל בן אדם נחמד, עד שמעצבנים אותי. באמת. ואני יכולה גם להגיד... יש לי פה הזדמנות להשאיר את כל מה שעברתי מאחוריי. את יודעת, כל מה שהיה בהתחלה עם הרכילות בוא נגיד, כל מה שלא היה קשור למה שאני עושה, ולהגיע לאנשים דרך הדלת הקדמית עם מה שאני עושה עכשיו. לא מעניין אותם ממי יצאתי, מה עשיתי, התגרשתי, התחתן, לא מעניין אותם כלום, מעניין אותם השירה שלי, מה אני אומרת בטקסטים שלי, וזהו. שאני לא אשכח. אוקיי, תרד. תרד. מה רציתי לקרוא? ריקוטה. אוקיי. ושם? חסר לי גבינת רפל. את רואה פה משהו כזה? אורגניק טחינה. ברור לך שאין מה להשוות בין הטחינה לארץ לטחינה פה, כן. בכל יום שישי נינת מגיעה לסופר ועושה קניות לארוחה, על זה היא לא מוותרת, שיהיה כמעט כמו בארץ. למרות המרחק חשוב לה לשמר את זה, את מה שאפשר מהמסורת. אז זה הנוהל של שישי? כן. מה, קניות בסופר ואז ארוחה גדולה? כן, ואז נצאנו בבית, אנחנו תמיד מארחים הרבה אנשים. זה דבר שאנחנו מקפידים עליו ממש. קצת, נרות, שישי, כן, זה משהו שזה עוד מהבית. נשאר חזק.
הולכת להכין קישואים ממולאים עם ביונד ברגר, שזה ברגר שהוא צמחוני, וזה טעים פיצוצים, זה כאילו, זה כמו לזניה, אבל צמחונית. אז אני כל שישי, אני, המנהל שלי יודע, לא מדבר איתי ביום שישי, בוקר מתחיל פה בסופר, ואז זה פשוט כל היום במטבח, כאילו, עם האלבום האהוב עליי, וזהו, אני פשוט מבשלת, עד שאני לא יכולה לעמוד על הרגליים. ריבה! אופה, שנייה, ריבה, ריבה ו... בוא, כן, רגע, ריבה לבת שלי, זה הכי חשוב יותר מהכל. אני אעשה לך סיור קצרצר. אז זה הסלון החמוד והקטן שלנו. זה קיר היצירה של אמיליה. כפי שאת רואה, היא אוהבת לצייר פה צופים מחייכים, שזה סימן נהדר. איך לה היה המעבר הזה? היא מאוד אוהבת פה. היא מאוד אוהבת פה, והיא גם... היא נורא התגעגעה לחברים שלה. כשהיינו בארץ, זה הייתה עם סבא וסבתא והדודים וכולם, אבל היא גם כל הזמן אמרה שהיא רוצה לחזור לחברים שלה. פה בלוס אנג'לס. יש פה מרת משה רבנו. איזה חמודה. ושרים לשיר. פרת משה רבנו. איך זה הולך? שמחה וצהלה? איזה מתוקה. בואי. יש לי עניין עם חיות שבאות לבקר אותי. היא יודעת, אנשים תמיד אומרים. היא עובדת קשה כדי לשמור על קשר קרוב כמה שניתן עם הארץ, אבל זה לא פשוט, גם הגעגוע. גם הדברים הקטנים שאין להם תחליף, כמו הקפה למשל. קפה שחור, רק קפה ישראל. כי עם זה באמת אני לא יכולה. שאת מביאה מהארץ או שאת קונה פה? כן, שאת מביאה מהארץ. כי גם פה יש להם את אותו קפה, את אותו ברנד, אבל זה טעם נוראי. כן, משהו הזוי. אז כל מי שבא לבקר, אני תמיד אומרת לו, קפה שחור בכמויות. החיים בארצות הברית יקרים וצריך לעשות הכל לבד. מסתובבת בדרכים עם יוסי בעלה והלהקה, ההופעות הקטנות זה לא מספיק כדי לשלם את החשבונות, את הקליפים המפיקה לבד לעצמה, משלמת על ההקלטות ואת כל ההצלחה שהיא השיגה בתור נינט של פעם. היא השקיעה בנינט החדשה. יוסי כבר עובד כמפיק מוזיקלי ב-LA, אז זה דבר נהדר. ואיתי זה אחרת, כי אני לא מפיקה מוזיקלית, אני לא יכולה לעבוד עם אנשים אחרים ולהרוויח, את מבינה? כאילו פה זה הופעות, והופעות שיש לנו פה, בחול, אנחנו לא ממש מרוויחים כסף, כי המחירת כרטיסים היא כל כך זולה, כי אף אחד לא מכיר אותי, אז אני לא מרוויחה שקל מהופעות פה. אז אני נוסעת לארץ לעבוד, את יודעת, וגם לשמור על איזשהו קשר עם הקהל בארץ, שזה משהו שמאוד מאוד חשוב לי. יש פער נורא גדול, אני אהיה מאוד כנה איתך, יש פער מאוד מאוד גדול בין איך שתופסים אותי, אנשים מאוד אוהבים, אני לא יודעת אפילו אם זה אותי, הם אוהבים לאהוב אותי, אבל תכלס, יש פער בין זה עכשיו שהם יבואו לקנות כרטיסים, לשמוע את המוזיקה שאני שרה. אז זה לא שבארץ אני באה ואני ממלאה היכל תרבות או... לא, זה לא קורה. זה לא קורה. הכל יכול לקרות. הגיעה לארץ לפני שבוע, כוננת להופעה גדולה עם ברי סחרוף בחודש הבא ורד בנד, אבל היה לה גם חשוב להיות כאן ביום הבחירות. את מצביעה פעם? אני מצביעה. כן. יש לי תקווה, לגמרי. כן? כן, כן. לדברים טובים? לדברים טובים מאוד. יש איזה מין הרגשה כזו באוויר, אני לא יודעת להסביר, אבל כשתשודר הכתבה, אנחנו בטח נדע, פחות או יותר. זה יהיה אחרי. אז נראה, כן. מה את חושבת שיהיה? אני חושבת שיהיה שינוי, הפעם. אני חושבת שיהיה שינוי, מהותי. לגמרי. אני חושבת שכולם מחכים לזה גם. סואלת הרבה. מה קורה, אביב? בואי, ישחרר אותך. לא. לא, אני יודעת מה הולך לעשות לך, לא. ופתאום הגיע בשבילה גיבורים עפים. נינט בתפקיד הראשי בתור יעלי, זה לא היה בתכנון המקורי, אבל עכשיו גם הכיוון הזה מדגדג. לי היה מדהים בכל החוויה הזאת. מבחינת התגובות של האנשים בארץ, אנשים התרפו על הסדרה הזו ברמות של... יעלי נכנסה להם ללב. יעלי נכנסה להם ללב. זה גם מאוד פתח לי את התיאבון למשחק, הסדרה הזו. כי עד הסדרה הזו זה היה כזה טוב, אני לא חושבת שאני בנויה לזה כל כך. אבל משהו שם, היה שם הרבה הרבה קסם. הסאונד של הגיטרה הזאת זה וואו. לא, זה פשוט מדהים, נשמע את לא יאומן. לאט לאט הכל מתחיל להסתדר.
אודישן אחרי אודישן, גם הקריירה המוסיקלית עולה על מסלול, הביקורות אוהדות, מפיקים מגלים התעניינות. זה כבר לא 20 אנשים בהופעה, ומזמינים אותה לחמם את הזומביז בסיבוב הופעות בחוף המזרחי. וגם הייתה אמורה להופיע בוודסטוק, מחווה לפסטיבל המוזיקה האגדי. כשוודסטוק התבטל, הדפסנו 2,600 ויינלס כזה עם השיר שעשינו לוודסטוק, עם הקאבר, ועם השיר שלי בצד השני. ואיך אומרים, עכשיו אין כל כך מה לעשות עם זה חוץ מ... הלו, הלו, יש מה לעשות עם זה. לא, אני אומרת לא בקטע רע, אני כבר התגברתי על הכאב של הביטול. פשוט אתה יודע, צריך עכשיו to give it away. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. אני כל הזמן, יש לי תמונה בראש, יש לי איזה אימג' כזה חזק וברור. זה כמו שכשהייתי ילדה, כל הזמן ראיתי את עצמי על במה, מלא אנשים בקהל וכולם, ואני חושבת שזה היה הרגע הזה של הים של דמעות, נראה לי, אני לא יודעת, אבל... אז היום יש לי את אותו אימג' בכזה גדול, בכל מיני מקומות בעולם, שאנחנו בטור של כאלה, עם המוזיקה הזאת. זה מה שאני רואה. יכלה לבחור בדרך הקלה להצלחה, אבל זה לא מה שמעניין אותה. קשה ומייסר ולפעמים מתסכל, אבל גם מתגמל, כמו עכשיו, שיהיה לה מסלול, המסלול שלה להצלחה. עכשיו אני באמת מתחילה להרגיש את ה... עכשיו נראה לי שהפירות, זאת אומרת, אני רואה אותם, אני עדיין לא יודעת אם אני יכולה לקטוף אותם מהעץ, אני מחכה, אבל נראה לי שזה... זה קורה.